טוב, הגעתי לצלם סרטון כדורגל, אבל הם מאחרים לי, אז בינתיים אנחנו נעשה את המשחק הזה. פלא או זידן? אוקיי, מסי. זה תמיד אותם שחקנים אוקיי, דרוגבה זה פעם ראשונה שאני רואה אותו. רונלדיניו. טוב, זה הולך להיות אחד קל. זוכה כדור הזהב, עוד זוכה כדור הזהב, זוכה פוטנציאלי לכדור הזהב וניאסטה, לא. אלן, תרגע. אנחנו נלך פה עם ניאסטה. תכלס אף אחד מכם לא באמת ינצח. אני אלך עם נימר או פויול, זה לא כזה משנה. מסי או פלא, כן. אני אוהב את זה שתמיד יש פה את... אם אני אקח את רונלדיניו, אתם תגידו לי אמבפה יותר טוב, אם אני אקח את אמבפה תגידו לי למה לא לקחת את רונלדיניו. יופי, אני שמח שזה קרה בטעות. קריסטיאנו, אנחנו איתך. ניאסטה זה הפילטר הכי קשה בעולם, באמת. אבל מסי, אבל רונלדו. שוב הגעתי למסי או רונלדו, אז תכתבו לי בתגובות מי אתם חושבים שאני חושב, ושימו לייק ועוקב.